היי, מה שלומכן? היום אני רוצה לשתף אתכן בככה תובנות, חוכמה שנטמעה אולי עוד יותר בזכות התרחשות לא נעימה שקרתה לי הבוקר. אז אנחנו ככה בסוף אוגוסט, מה שנקרא כוחותיי כבר, אני בשארית כוחותיי. קמה בבוקר, קמתי יום לפני הבנות, מאוד שמחתי, אמרתי יופי, יש לי הזדמנות לעשות יוגה, לתרגל יוגה, להטעין את עצמי באנרגיה טובה לפני שהן מתעוררות. וכמובן אחרי 10 דקות של תרגול כבר שתיים מתוך השלוש התעוררו ובאו אליי וחיבקו אותי והיו איתי, וניסיתי לנסות לתרגל יחד איתן עד שכבר צמאות ורעבות וצריך לקום ולהתחיל את שגרת יומי המבורכת. וכך עשיתי. ואז אחת מהבנות שלי רצתה להדליק את הטלוויזיה. למעשה שתיהן רצו, אבל אחת אמרתי לה לא, והיא קיבלה את זה, הזכרתי לה שאנחנו מתחילות כבר לתרגל שגרה. רציתי ככה להתחיל להרגיל אותם כבר לתרגל את שגרת המסגרות, שקמים בבוקר מתחילים להתארגן, ולא דבר ראשון רואים טלוויזיה כמו שהיה בעצם במשך כל החודש. אז אחת קיבלה את הלא בהשלמה, והשנייה ממש התעקשה להדליק טלוויזיה, וזה היה סוג של מאבק בין הרצון שלה לרצון שלי. והסברתי לה שוב ושוב שככה אנחנו ממש, היא מתחילה כיתה א', עוד כמה ימים, ולא תהיה אפשרות לראות טלוויזיה כל בוקר שהיא הולכת לבית ספר, ואני רוצה שכבר תתחיל מעכשיו להתרגל לזה שלא רואים טלוויזיה שמתעוררים בבוקר. מה שהסברתי לה אתמול, מה שהסברתי לה שלשום, וזה לא עבד. אז אמרתי, טוב, בוא נצא לטיול, נלך לקנות חלב, חסר לנו חלב כדי להכין שוקו. ואז היא אמרה, לא, אני רוצה קפה. אז אמרתי לה שאנחנו לא קונות קפה במכולת. אנחנו נקנה חלב כדי להכין שוקו בבית, ואם היא רוצה אני יכולה לקנות השוקו במכולת. והיא תקשה שהיא רוצה רק קפה, ואז היא אמרה שהיא רוצה רק באופניים. כל פעם שאיכשהו ככה הצלחתי לצאת מהשיחה איתה כשידי על העליונה ואני מחליטה את מה שאני רוצה, הגיעה איזו התעקשות אחרת. ואחרי ככה הסבב הזה, הלא נעים הזה, אמרתי לעצמי, טוב, אני הולכת לוותר כרגע. אני הולכת לשחרר את זה ופשוט להחזיר לעצמי את הזמן לעצמי כדי להבין בכלל מה קורה ומה מה העניינים. ואז פשוט שחררתי, אני הלכתי לבד עם הצעירה יותר למכולת, והיא חזרה הביתה וצפתה בטלוויזיה. ואז היה לי זמן קצת להיות עם עצמי, עם המחשבות שלי, עם איך שאני מרגישה, ורציתי לבדוק על מה אני כל כך מתעקשת, מה כל כך חשוב לי. והבנתי שאני ככה ממש באובססיה על הרעיון הזה, שהם לא יראו טלוויזיה בבוקר עכשיו כדי שיתרגלו לשגרה. ואמרתי לעצמי, אוקיי, למה זה כל כך חשוב לי? הרי שבוע הבא, עוד יומיים שלושה, נתחיל את השגרה, והם יתארגנו ויצאו מהבית, ולא נראה טלוויזיה בבוקר, כמו שקורה בדרך כלל אחרי חופשות. זאת אומרת, זה יסתדר, לא צריך להיות אובססיביים דווקא עכשיו להתחיל ליישם את השגרה שעדיין לא קיימת. ווואלה, ומשהו אחר נכנס, ביני לבין עצמי קודם כל. ואז גם נזכרתי שהיא עולה לכיתה א', והיום הולך לפגוש את המורה שלה פעם ראשונה, וזה מאוד מרגש, והיא בטח מאוד מאוד מתרגשת. היא בכלל צריכה אותי עבורה שם, לא נאבקת על רעיונות ועקרונות וערכים מאוד גדולים, כמו לתרגל שגרה לפני שמתחילים את כיתה א', אלא צריכה אותי שם עבורה כדי פשוט להיות. וחזרתי הביתה, ופשוט חיבקתי אותה, ואמרתי לה שהיא בטח מאוד נרגשת לקראת המפגש עם המורה שלה, ומה חשוב לה, מה היא רוצה. ופשוט הייתי איתה, וככה הסתיימה סגת המאבקים של הבוקר שלי. וככה מתוך הסיפור הזה, אני באמת חושבת שתמיד איכשהו זה חוזר לזה, שדבר ראשון אני כאימא, כמנהיגה של הבית הזה, רוצה לשים לב, להיות מותאנת בטוב, להרגיש טוב, לשים לב לעצמי כדי שאני אוכל באמת לשים לב אליהם, אחרת באמת לא משנה מה אני יודעת בראש, אני לא אצליח ליישם בפועל. כל עוד אין לי את האנרגיה הדרושה כדי להעניק להם את תשומת הלב שהן זקוקות לה, בעצם אני לא יכולה ליישם את כל הידע שקיים בי. והקטע השני זה באמת מתוך מצבים מאתגרים מאוד, כשמתחילים להיכנס ללופ הזה של המאבק, לעצור, לנשום רגע, ולהיזכר שיש פה הזדמנות להעצים את הקריבה ביני לבין עצמי וביני לבינן. ולראות איך אני, באמצעות הכלים שרכשתי, באמצעות הידע שאני יודעת שכולכן יש כלים וידע, כולכן, כל מי שכבר אימא, כל מי שחיה פה בעולם הזה, יש את הכלים וידע, ואם אתם מרגישות שאין לכן, הוא קיים בחוץ בשפע כל כך גדול, גם בחינם ברשת,
גם דרך קורסים, גם דרך תהליכים, גם דרך לבוא לטיפולים אישיים. כולכן יכולות היום להשיג ידע וכלים על מנת לקחת כל רגע כזה של מאבק, רגע של תסכול, רגע של קושי, ולהפוך אותו בעצם להזדמנות, לקרבה, ביניכן לבין עצמכן וביניכן לבין הילדים שלכם. ומה שספרתי כרגע זה כאילו נשמע אוקיי, כל יום אני רבה עם הילדים שלי, כל יום יש רגעים כאלה, אבל זה נכון לגבי כל משבר וקושי שאנחנו חוות בחיי היום שלנו עם עצמנו ועם הקרובים לנו, גם בחרדה וגם פחד, זאת אומרת כל מצב כזה של אתגר וקושי בעצם מסמן לנו את ה... את המשהו הזה בפנים שצועק, שזועק, שלא מקבל מענה, שצריך מענה. והשלב הראשון זה פשוט לתת תשומת לב אמיתית, מתוך נוכחות, לא מתוך להגיע למטרה מסוימת או מתוך רעיון מסוים כמו שהיה לי, של לתרגל שגרה כבר עכשיו ולא לראות בעיניים, לא לראות את הילדה שמולי, לא לראות את עצמי באותו רגע, נכון, כי יש לי את המטרה הזאת. אז לתרגל את תשומת לב הזאת, את הפשוט להיות, את הלשחרר, את הלהעניק לעצמנו את תשומת לב שאנחנו זקוקות לה כדי להנהיג את חיינו ואת החיים של הילדים שלנו למקום טוב יותר, ולזכור שמכל קושי וכל אתגר אפשר ליצור בעצם הזדמנות לקרבה ולחיבור. אז תודה שהקשבתם לי, ואם יש לכם שאלות אז באהבה והגדולה גדולה אתם מוזמנות לשאול ולהגיב, ושיהיה לנו המשך ימים אחרונים טובים של חופש, ימים של קרבה ואהבה. ביי.